לחיים לחיים, יחי עד עינינו מראינו ורבינו מלך המושיח לעילום ועד. העניין הזה שנמצאים בחודש אלול ובפרט באים מחי אלול, אז צריך קצת לדבר לפני כל דבר אחר על מה שנקרא, אז מה שהזמן גרמה, שזה נקרא תשובה. עושים תשובה. והתשובה צריכה להיות כמו כל ענייני ההתקשרות וכמו כל ענייני היהדות שלנו. מי שמלמד אותנו כל עניין שבתורה זה הרבי של המלך המשיח, והרבי יש לו חידוש שעבודת התשובה בדור שלנו היא שונה מעבודת התשובה שהייתה בדורות הקודמים. וכדי להיכנס קצת אולי במדור של ההיסטוריה, אז ידוע שאצל חסידי חב"ד היו נוהגים בחודש אלול ללמוד ספר שנקרא דרך חיים של אדמו"ר האמצעי. ושם בדרך חיים הוא מדבר על עבודת התשובה. הוא אומר שבעבודת התשובה ישנם שני מהלכים. שני המהלכים האלה, אפשר בדרך רמז להגיד עליהם את הפסוק, הלוך ילך ובכו, ובוא יבוא ורינה. זאת אומרת, שישנם שני מהלכים בעבודת התשובה. הצד אחד, חלק אחד של עבודת התשובה, זה ההתרחקות מהרע. אדם היה עבר עבירות, אולי היה אפילו שקוע בעניין של עבירות כאלה ואחרות שלא נדע מצרות. ועכשיו הוא עושה תשובה, אז הדבר הראשון הוא צריך להתחרט, הוא צריך להצטער. וככל שהוא מתחרט יותר ומבין את חומרת מה שהוא עשה ואת הפגם בעליונים ובתחתונים ואת הצער לקדוש ברוך הוא וכל העניינים האלה, זה מעורר אצלו צער גדול מאוד, והוא בוכה ומתמרמר במר נפשו על החטא שחטא ועל הצער שגרם וכו' וכו'. אבל ככל שהוא מתקדם בתהליך התשובה שלו, הוא מתקרב יותר אל הקדוש ברוך הוא, והמדד להתקרבות אל הקדוש ברוך הוא זו השמחה. אז יש לנו הלוך ילך ובכו, ככה יוצאים מהבוץ, ככה מתרחקים מהרע, ויש בו יבוא ורינה, שזה ההתקרבות אל הטוב. אומר הרב האמצעי בדרך חיים שיש פה באמת דרך לבחון את העבודה שהאדם עושה. אם חסר אצלו בעבודה של המרירות והצער והחרטה ועקירת הרצון, סימן שהוא לא באמת מתרחק מהרע. או שהוא לא מצטער עליו. ואם חסר אצלו בשמחה, אז כנראה שהוא לא מתקרב מספיק אל הטוב. אז ככה גדלו חסידי חב"ד. וזה דבר פשוט. בא הרב שליט המלך המשיח, כבר בימי קדם, עוד הרבה לפני הדבר מלכוס, בתופשין ממבוב, ובתופשין ממבוב, בחורף, אומר הרב מיימר, מרגילה בפומה דרובה, וזה מיימר שמיוסד על מיימר שאמר הרבי הקודם בתוך המאמרים של השבע ברוכס של הרבי שליטא והרבנית. והרבי מתחיל כדרכו לחזור על התוכן של התחלת המאמר של הרבי הקודם, ובעצם השאלה כמובן הנשאלת, מרגילה בפומה דרבה, תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים של הרבי הקודם, איך אפשר להגיד שהתכלית של החוכמה זה להגיע לתשובה ומעשים טובים, וכי אי אפשר תשובה ומעשים טובים בלי חוכמה? וכדי להפוך את זה ליותר ציורי, אומר לנו הרבי הקודם שישנם אנשים מאוד מאוד פשוטים, מה שנקרא דלויודא מאי דאומר ניקס, כאלה שלא יודעים שום דבר, ובכל זאת הם אומרים תהילים בדמעות מקירות הלב. ובמהלך השלבים האלה שהרבי חוזר לנו את התוכן של המאמר,
של הרבי הקודם, פתאום בנקודה הזאת עם הדמעות מקירות הלב הוא נעצר, שייך את האמברקס, ומפעיל סוג אחר של מנוע. זה כבר מה שהיה לא יהיה עוד פעם. הוא אומר לנו בצורה מאוד מאוד ברורה, שבדור שלנו לא שייך יותר עניין של מרירות, ולא שייך עניין של דמעות, ולא שייך עניין של צער, וגם עבודת התשובה צריכה להיות אך ורק מתוך שמחה. למרות שכבר יש פתגם הרי בעצמך צדק, שהוא הסביר שגם תשובה היא מצווה, ומצוות צריך לעשות מתוך שמחה, אז גם תשובה צריך לעשות מתוך שמחה. אבל הרי בעצמך צדק לא בא לשלול את זה שחלק מעבודת התשובה זה הצער והמרירות והחרטה. בא הרי בשליט המלך המשיח, טוב שין ממבוב, ומנחית על העולם פצצה. אין, מה שהיה היה, זה סיפור אחר. עכשיו אנחנו נכנסים ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. ימות המשיח שבהם נמצאים אתה, הם נקראים שבת. ושבת אין עצב בה. ולכן עבודת התשובה שצריכים לעשות בזמננו, זה עבודת התשובה מתוך שמחה וטוב לבב. וכמובן שנשאלת השאלה, אז מה עם החרטה? הרי אדם צריך לבטא את הצער שלו על הצער שהוא גרם לקדוש ברוך הוא, ועל זה שהוא עיכב את הגאולה, ועל זה שהוא השפיע שפע אלוקי למקום הקליפות, ועוד ריבוי של ביאורים שישנם בחסידות על העניין הזה. איפה זה נעלם? ובפרט שהרבי האדמו"ר האמצעי אומר, שאם חסר אצלו בעניין של המרירות והחרטה והצער, סימן שהוא לא יתרחק מהרע. אז מה זאת אומרת שעושים תשובה רק מתוך שמחה? הרבי מדמה את זה, זה מאוד מעניין, בשיחה שהרבי אמר באותה תקופה, זה שמחת תורה, תפשין ממבב, לא שמחת תורה, סליחה, תסקיסלב. אז הרבי אומר שם שהעניין הזה דומה למלאכת בורר. שמה זה מלאכת בורר? שאתה מוציא את הפסולת מתוך האוכל. הביאו לך צלחת עם אוכל, ויש שם גם פסולת, אתה לא רוצה לאכול פסולת. אז אתה לוקח את הפסולת, מוציא אותה מהצלחת שלך, ואוכל בנחת. מה קורה בשבת? שבת, כמו שחסידות מסבירה, אין לנו עסק עם פסולת. שבת, כל העולם קדוש. ועם עניינים שהם לא, עם גדר של קדושה, אין לנו שום עסק איתם. ולכן מלאכת בורר נאסרה בשבת. ואם יש לך תערובת של אוכל ופסולת, מותר לך לקחת את האוכל משם, וגם זה כמובן בכמה תנאים. זה צריך להיות רק בעניינים של אוכל, זה צריך להיות ביד ולא בכלי, וזה צריך להיות סמוך לסעודה ולא באופן שהוא מכין מזמן ארוך קודם. אבל הרעיון שבשבת אין לנו עסק עם פסולת. כיוון שהרבא אומר שעכשיו נמצאים כבר בזמן, תפשין ממבב, הרבא אומר שכבר נמצאים בזמן של שבת, ואין לנו עסק עם פסולת, ומלאכת בורר נאסרה בשבת, כולל גם עבודת התשובה בעניין הזה של החרטה, על החטא ועל העניינים הבלתי רצויים, אז צריכים לעשות תשובה רק מתוך שמחה. יבוא הבן וישאל, אבל תכלס, הרי היו דברים בלתי רצויים, יש לנו כלל שאומר שמדי שתיק משמע דעודי לי. אם אתה שותק על עניינים בלתי רצויים, סימן שאתה מסכים איתם. אנחנו מכירים את זה בחינוך, אנחנו מכירים את זה בהנהגת הקהילות, אנחנו מכירים את זה בהרבה תחומים. אם אתה שותק על דבר לא טוב, סימן שגם אתה שותף לפשע. אתה מסכים עם זה, גם בתוך עצמך. אם אתה לא מוחה על העניינים הבלתי רצויים, דהיינו חרטה והכירת הרצון, אז מה יעצור אותך מלעשות את זה שוב? ויש דבר מעניין שלמדנו, הרבי מלך המשיח מלמד אותנו, שיש, הרבי מדבר על זה בחינוך, מדבר על זה ביחסי אנוש, אבל מסתבר שככה זה גם בתוך המערכת הפנימית שלנו. יש מושג של תשומת לב. יש תשומת לב לעניינים, או נקרא לזה במילה אחרת, חיזוקים חיוביים. אתה רוצה לחזק את ההתנהגות הטובה של הילד. אתה לא רוצה שהילד יעשה דברים לא טובים.
אז אם אתה כל פעם שהילד עושה איזושהי טעות, אתה צועק עליו, הילד מקבל את תשומת לב שלו מהעניינים הבלתי רצויים, ובלי להתכוון אתה בעצם מחזק את ההתנהגות הלא טובה. מה שאין כן אם אתה מתעלם לגמרי מההתנהגות הלא רצויה, ואתה מחזק בכל תוקף כל דבר טוב, אז אתה מחזק רק את הטוב ואתה מתעלם מהמציאות של הרע. להתעלם זה לא דבר כל כך גרוע. כי אם אנחנו מבינים שכל דבר בעולם צריך תשומת לב, כשאתה מתעלם מהרע, אתה לא נותן לו תשומת לב, אתה מייבש אותו. גם ביחסי אנוש. להתעלם ממישהו זה כמעט אלימות. לשתוק ולא לדבר עם מישהו, לעשות עליו סוג של חרם, קוראים לזה הילדים, זה כמעט כמו להרביץ לו. גם אם היצר הרע זה עובד ככה. כשאנחנו מתעלמים ממנו ולא נותנים לו שום תשומת לב ולא נותנים לו, לא נותנים לו להפיק שום תועלת מזה שהוא החטיא אותנו. כי מה היה התועלת שלו? גם הוא החטיא אותנו וגם גרם לנו להצטער על זה אחר כך. אנחנו מתעלמים ממנו כאילו הוא לא קיים. אנחנו מייבשים אותו. אנחנו כן מחזקים התנהגות חיובית. ולכן הרב אומר, בדורנו עבודת התשובה היחידה היא תשובה מתוך שמחה. אז זה מה שנקרא דברי תורה. תכלס בחיים שלנו ביום יום, יש לנו הרבה עבודה עם העניין הזה. זה לא דבר פשוט. אנחנו, יש לנו נטייה להעיר, להוכיח, להתייחס לדברים בלתי רצויים. יש לנו נטייה כזאת, כי מה זאת אומרת, אם אני לא יעיר לו שהוא עשה דבר לא טוב, משמע שאני מסכים איתו? לא. אתה תחזק אותו על הדברים הטובים שלו, ותתעלם התעלמות מוחלטת מעניינים בלתי רצויים. אם ניקח את זה לתפקיד העיקרי שמוטל על הדור שלנו, שאנחנו צריכים להביא את הגאולה, אז אפשר להתייחס ככה גם אל המצב שלנו בחיים. אפשר לפקוח את העיניים ולראות כל עניין של גאולה וכל עניין של השגחה פרטית וכל עניין של נס שמתרחש, ובכוח לעצום עיניים ולהתעלם מכל אותם הפרפורים האחרונים של הגלות שמנסה להראות לנו כאילו היא עדיין קיימת. כי כשאנחנו שמים לב לעניינים בלתי רצויים, אנחנו מחזקים אותם. אז כשהרב אומר פקיחת עיניים, וצריך לפקוח את העיניים ולחיות את ימות המשיח, לחיות את ימות המשיח זה אומר להיות בשמחה עצומה כל הזמן. ולא רק לא לתת לעניינים בלתי רצויים להפריע את השמחה שלנו, אלא להתעלם מהם בשורש בכלל. אין מציאות שאנחנו רואים ומתייחסים לדבר שלילי ודבר בלתי רצוי, ועוד איזשהו פרפור של הגלות ועוד איזשהו משהו בלתי רצוי. אין. הם לא קיימים. וברגע שאדם מרגיל את עצמו לחיות בעצם תכלס, בימות המשיח, וגם כשאמרנו שאדם בשבת אסורה לו מלאכת בורר, זה לא אומר שאין פסולת. אבל אם אתה מתייחס רק אל האוכל ולא מתייחס אל הפסולת, הפסולת הזאת היא נעלמת. כי כל היניקה שלה מהקדושה זה התשומת לב שאנחנו נותנים לה. גם תשומת לב שלילית היא תשומת לב. יש הרבה עבודה עם הדבר הזה, זה לא דבר קל, אבל העבודה היא בתוך עצמנו. זה לא שאני תלוי במישהו שיעשה ככה או במשהו שיקרה. זה כל אחד בתוך עצמו יכול לקחת אחריות על עצמו ולהתחיל לחיות את ימות המשיח כאן ועכשיו. עכשיו כשנמצאים בחודש אלול, המלך בשדה ומתכוננים לשנת העקל, אז המושג הזה של תשובה והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה, מקבל משמעות הרבה יותר גדולה. בשנת העקל כל העם חוזר אל המלך. נמצאים בשליחות, נמצאים בתפקיד, נמצאים במשימה, נמצאים בכל מיני דברים, הכל טוב ויפה. אבל יש מקום אחד כזה, שנת העקל. שנת העקל חוזרים ומתקהלים, והאמת, כפי שמסתכלים על ההוראות של הרבי, בשנת העקל הראשונה, כשהרבי יצא עם שנת העקל, עם המבצע של שנת העקל, כל פעם שמתאספים כמה יהודים ביחד, זה העקל. אז נכון שמדברים עכשיו על לנסוע לרבי ולנסוע לרבי, בוודאי שזה הדבר החשוב ביותר כדי לקבל את הכוחות, כדי לפעול את העניין.
אבל כשנערכים למבצע של שנת עקב, צריך להזיז איזשהו מין סוויץ' בראש כזה. כמו שהרבי אמר בזמנו, שאם הכהן תופסים אותו בשמחת בית השואבה בלילות של סוכות, ואין אצלו, אז היה חליל מזהב, חצוצרה מזהב, אז אומרים לו, דומה שאין כהן אתה, ואפילו אם הוא זקן ומכובד, ולא נראה לו מתאים שהוא יעמוד ברחובות עכשיו, והתחיל לתקוע בחצוצרה שלו. אבל מה האמת? האמת היא שאם אין אצלו את ה... אפילו אם זה בכיס זה לא מספיק, זה צריך להיות ביד וצריך לתקוע בזה. כדי שלא אף אחד לא יבוא ויגיד לו, דומה שאין כהן אתה. אז הרבי לקח את זה מיד לעניין של ההנהגה הדרושה מחסידי חב"ד. ושלא יהיה מצב שיבואו לחבדניק ויגידו לו, דומה שאין חבדניק אתה. אם חס ושלום לא ניכר עליך שכל כולך שקוע ומונח בנסיעה לרבי ובענייני משיח ובגאולה ובענייני עקב ובכל העניינים שהרבי זיקה אותנו בהם, אז שחס ושלום שלא יבוא מישהו ויגיד לו, דומה שאין חבדניק אתה, דומה שאין כל מיני שמר אחר. אז לכן יישר כוח ל... היה צריך להיות פותחים בכבוד אכסניה, ומה יעשה. אז באמת צריך להגיד תודה לרב זמרוני שמזכה אותנו להתאסף ולחזק ולהתחזק, וכולנו נאספים ביחד כדי לקבל כוחות, גם לתת רעיונות, ובעיקר לקבל רעיונות אחד מהשני, מקבלין דין מן דין, וצריך לקבל רעיונות איך מתחזקים כולנו ביחד להביא את הגאולה, להשלים את המשימה שנותרה לנו, ומיד תכף, מיד מתוך הכינוס הזה, נקבל את פניו של הרבי שליט המלך המשיח תכף ומיד, ונכריז יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח שלום ועד חיים וחיים.